זוכרים את טקס ההשקה בשבוע שעבר של האונייה פנטזיה עם סופיה לורן והזיקוקים? אז אנחנו עדיין כאן בנאפולי, עומדים לצאת לעיר גנואה שבאיטליה. הפלגת בכורה של 24 שעות, תאמינו לי, הולך להיות כיף. זהו, זה השעה 6 בערב, האונייה מנתקת חבלים, הפיילוט עלה לגשר, לוקח אותנו חוצה מהנמל, אנחנו יוצאים להפלגת הבכורה. האונייה רק יצאה מהנמל ואני כבר רעב, אני חייב ללכת לאכול ארוחת ערב. תראו כמה מלצרים מחכים רק לי. ארוחת ערב ראשונה, רד ולווט קוראים למסעדה הזאת. אין הרבה אנשים, עוד מעט הם יבואו בטח, אבל בינתיים מתייחסים אליי כאילו אני לבד באונייה הזאת ויש עוד כמעט 3,000 איש. אחרי ארוחת הערב אני יוצא לסיבוב בקומות 6 ו-7, ששם מרוכזים רוב אתרי הבילוי באונייה. ברים, מסעדות, קזינו, ויש כאן אפילו דיסקוטק. אבל האירוע המרכזי עומד להתרחש בתיאטרון הגדול של האונייה. זה עולם ההופעות, עולם הופעות ענק שנחנך זה אתה יחד עם האונייה. נראה מודרני לגמרי, לא היה מבייש שום תיאטרון גדול בעיר גדולה. כל לילה יש פה מופע אחר, זאת אומרת בהפלגה של 12 יום, כל יום המופע מתחלף, תחשבו כמה רקדנים יש פה, כמה דברים יש פה מסביב, כמה חזרות הם עושים, וכל זה קורה בעיר הזאת על המים ששמה פנטזיה. אין כמו להתעורר בבוקר על הים ולהסתכל על השמש, אבל הכי חשוב זאת ארוחת הבוקר. יוצא לכאלה נופשים, מי אוהב את זה? האדם שרוצה לצאת לחופשה, בכל מקום בעולם, לחפש את החופשה האידיאלית. את הכי גדול, הכי מפואר, הכי חדש. וזה מה שמקבלים. בקיץ, האוניות מפליגות בעיקר בים התיכון, מערב-מזרח. בחורף, האוניות יורדות לדרום אמריקה. אוניות מפליגות לדרום אפריקה, ואוניות נוסעות לארצות הברית לעשות את הקריבים. בבוקר אני יוצא לטיול על הסיפון שאורכו 330 מטר. האמריקאים יודעים להנחית על סיפון כזה F-14 ואני לא צוחק. זה החלק שהוא כמו חוף של ים פתוח. יש פה בריכות, יש פה מסך גדול של וידאו. למעלה אפשר לראות את החלק העגול, שהוא גם הלוגו של האונייה. מעליו יש עוד עמדות של שיזוף. זה המקום של הילדים, בנו להם פה איגלו עם בריכה קטנה, אין יותר טוב מזה. אבל יותר מהכל מעניין אותי איך מכינים פה את האוכל לכל כך הרבה אנשים והוא כל כך טעים. הלו. הלו. מאסימו, F&B manager, nice to meet you. My name is Gadi. I came to see the ceremony of the ship and I asked where they make all the food. Actually, you arrive now in the smaller kitchen that we have here. Because actually we have deck 5, deck 6, we have the pool area, deck 14, Etoile restaurant, that is a French restaurant, Tex-Mex. How many people work in the kitchen? 290 people on board. If we have 3,000 passengers, we prepare lunch for 3,000 and dinner for 3,000. 7,000 people in a day, they eat three times in a day. What's all this? That's our appetizer. Appetizer? Yes. All tonight. This is a medallion of lobster. Yeah, yeah, yeah. It's okay. No, yeah. Nobody will tell no, that. Nobody will see, don't nobody. Worry. אנחנו נכנסים לנמל גנואה, הנמל הגדול ביותר באיטליה, כיאה לאונייה כזאת של 333 מטר. כאן הפלגת הבכורה מגיעה לסיומה מנאפולי לגנואה, לילה אחד בים.
גרורות באות ומשפריצות מים לאוויר, לא בגלל שיש שריפה או משהו כזה, אלא בגלל שיש שמחה מאוד גדולה. וולקאם, בואי לנמל הבית, ושיהיה במזל טוב. יוסי, יוסי. שנייה. 24 שעות אני פה באונייה, רק עכשיו הבנתי איפה החדר שלי. למה אני יורד? אני רוצה להמשיך. אתה רוצה לבקר בקזבלנקה? מרוקו? אתה רוצה לבקר בברצלונה? ברצלונה? אתה רוצה באים הקנרים? נו יאללה, בוא. בוא נמשיך. שער פה בגנואה, מגיעה לפה MSC פואזיה. כן. עליה, עליה, תמשיך. באמת? תמשיך. אני נפרד ממך, אני ממשיך. להתראות. ביי. ביי. חברות וחברים, בשבוע הבא אנחנו יוצאים להפלגה ארוכה למקומות קסומים, אז תכינו את הדרכונים, אנחנו מיד מרימים את העוגן.